דקה. שלום אמא, מה קורה? מה קורה? מה שלא קרה בחיים. מה לא קרה בחיים? ראינו דברים ממש מדהימים, מה שבחיים לא הייתי יכולה לראות. כמה שראיתי בחיים דברים, בדברים כאלה, לא חלמתי עליהם. מה ראית? מה זה? היינו קוראים לזה, של הפיראטים? כן, זה לא הפיראטים, חוץ מהפיראטים. ראינו גם כן את הג'ונגל ואת הפיראטים, ועלינו לסירות שמתגלשות מגובה הרם. ומה היה בפנים אבל? מה שהיה בפנים, זה היה מדהים, ואני מזיק. מאחלת לכל הנכדות שלי והנכדים שיבואו לי עוד דבר כזה, ולילדים שלי גם כן. זה משהו של פעם ב... ואני רוצה... של פעם בחיים, אה? זה באמת פעם בחיים, ולא האמנתי שאני אראה את הדברים האלה, חשבתי שזה באמת לא משהו משהו, אבל זה מדהים. וזה מדהים, עוד לא נגמר. מדהים, וזה לא נגמר, זה התחלה ואין לי כבר רגליים.